היי, שלום לכולם. רציתי להראות תריס סלוט שהוא פלסטיק. יש לו יתרון בזה. הקטע האמצעי כאן הוא יותר קטן, ושזה הפתיחה יותר גדולה. יותר אוויר יכול לזרום, הוא פחות חוסם את האוויר. הנה, שמנו אותו כאן. פה יש תריס שעדיין לא החלפנו. הסיבה שהבאנו פה תריסים מפלסטיק, כיוון שהיה לו רטיבות. רצינו לסדר את הבעיה הזו. הנה, כאן למשל, תריס על הרצפה, אפשר להשוות בין שני התריסים. זה התריס מתכת, עדיין רטוב, וזה הפלסטיק. תסתכלו, פה הפתיחה היא הרבה יותר גדולה, בגלל שהקטע האמצעי יותר קטן. זה יתרון גדול, מאפשר זרימה של אוויר הרבה יותר טובה. זהו, זה מה שרציתי להראות. תודה רבה, ולהתראות בסרטון הבא.